גם אני רוצה לדבר משם. טוב, בוקר טוב לשר לשיתוף פעולה אזורי והשר המקשר בין הממשלה לכנסת, דודי אמסלם. בוקר טוב לך, זמרי, פתחי ולעם ישראל. איפה נעלמת, דודי? לא נעלמתי. אתה יודע, יש תקופות שהשתיקה יפה להם. ועכשיו אפשר לדבר. יש דברים יותר מדי חמורים שקורים. לא, אתה מדבר על עכשיו, זה הזמן לדבר כי יש הפגנות? כי ההפגנות התחילו כבר כמה שבועות יכולת לדבר בעניין שלהם. כן, אבל אתה יודע, אתה בסופו של דבר מצפה שההיגיון יחזור לאנשים ואיכשהו הפסיקו עם כל הכאוס במדינת ישראל שהם יצרו גם לפני המלחמה. אתה לא מצפה שאנשים יעשו את זה תוך כדי המלחמה, אבל כנראה שמה לחבר'ה האלה אין גבולות לשום דבר. חוץ מלהפגין ולהפיל את הממשלה. אז לכן חשבתי שזה חלק מהעניין, זה גם דבר על זה עכשיו. ואתה רואה את כל ההפגנות באותם צורה? כי אתה יודע, יש משפחות חטופים שמפגינות. איך אתה מחלק בעצם? אנחנו רואים אתמול תמונות מאוד קשות, אחים לנשק מגיעים למאה שערים כדי לייצר תמונות אלימות, כל מיני ארגועי מחאה. מצד שני, אתה רואה גם משפחות חטופים שמדברות. טוב, אני רוצה להגיד לך משהו, ואני רואה את הכל כדבר פוליטי. למשפחות החטופות יש את הזכות ואת החובה לבוא ולהפגין ולומר את דברם והכל בסדר. להם, אליהם באמת אין לי שום תלונה. אבל אני חושב שעל הדבר הזה יושבת הפלטפורמה של, של בעצם של אותם מפגינים שהיו שם בקפלן וכו'. והם מנצלים באופן ציני את האנשים. ולכן דרך אגב מי שהלך למאה השערים זה אותם אנשים שאתה רואה אותם בכל מקום, דרך אגב הם רק מחליפים את השלטים כל פעם. אני רואה את זה כדבר חמור. מדינת ישראל במלחמה, רבק, אין לכם גבול, אין לכם שום קו אדום, שום דבר חוץ מלהפיל את הממשלה. תגיד, אולי זה הזמן לבוא בטענות קצת למי שצירפתם לקבינט המלחמה, שלא מדברים על הדבר הזה. בני גנץ, גדי אייזנקוט, זה כמובן הציבור שמעודד אותם לפרוש, וגם הציבור שיעודד בסוף להצביע להם. אבל אולי זה הזמן להעביר ביקורת, גם על חברי קבינט הממשלת החירום, ולהגיד להם, תראו מה האנשים שאתם יכולים לעצור אותם עושים. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. כשהתחילה המלחמה, ראש הממשלה בא פנה לכל המפלגות הציוניות וביקש מהם להיכנס תחת האלונקה, בגלל שזה אירוע לאומי חסר תקדים שקרה כאן. אני חושב שמאז השואה לא היה דבר כזה, ולכן מטבע הדברים אנשים היו צריכים לבוא ולרוץ ולהיכנס פנימה בלי קשר לשום נושא פוליטי. גנץ נכנס וגם גדעון סער, ועל כך אני גם חושב שמגיע להם שפוע על הקטע הזה. אבל מה קרה? חלפו להם הימים, ואז הפוליטיקה התחילה להיכנס שוב פעם בכל הנושא הזה, ואני רואה אותם. חלק מההדלפות שאני קורא בתקשורת מהקבינט עצמו, זה בא מהכיוונים האלה. בגלל שאני יודע לקרוא, אני קורא ואני רואה בעצם מה בעצם המוטיבציה, מה הרווחים, מי מרוויח, ממה. מה למשל, תן בוא תכוון. לא רוצה להיכנס לזה, אני בדרך כלל לא מדבר על שום דבר שקורה בקבינט. אבל אמרת עכשיו. גם אמרתי, אבל אני אומר, אני קורא בעיתונים את ההדלפות שהן חמורות ביותר. למשל על עסקת החטופים נניח? כל לא נכנס לזה. דרך אגב, אני חושב שכל מה שקשור לנושא של החטופים, דרך אגב, סיכמנו את זה מהיום הראשון. כל מה שקשור לעסקת החטופים, לא לחטופים, לעסקת החטופים וכו', זה צריך להיות בפורום מאוד מצומצם. בגלל שכל דבר, כל דבר אחר עושה נזק לחטופים עצמם. תגיד, השר אמסלם, תראה, אני אשתף אותך, נגיד, לי יש התלבטות, כמה באמת לתקוף את המפגינים, את המחאה, את הקפלניסטים, את אחים לנשק, את כל הדבר הזה, ולתת להם את מה שהם רוצים. הם רוצים אימות מלא מלא, שהם יראו שהימין משתולל מהדבר הזה, זה יוציא עוד מהם לרחובות ולמחאות. ואני אומר, אתה יודע, אני כבר תקופה אומר, אל תכתוב על זה, תן לזה, לא מה שהיה ברפורמה. גם אתה מאוד רגוע היום, מאוד עדין, אתה יודע, אנחנו יודעים שאתה יודע גם לתקוף כשצריך. פתחי, אני לא מסכים איתך בעניין הזה. קורה משהו דרמטי במדינת ישראל, מעולם לא קרה מאז קום המדינה. ועד היום, אני הייתי ילד במלחמת ששת הימים, אני הייתי נער במלחמת יום כיפור, אני הייתי חייל במלחמת לבנון הראשונה, ואני לא זוכר דברים כאלה. לא זוכר.
במלחמת לבנון השנייה באמת השמאל אחרי זה, אחרי שכבר הגענו והשתחררתי מהמלחמה, אז עשו הפגנות מול הבית של בגין וקראו לו רוצח. אבל תבין, תוך כדי לחימה, כשעם ישראל נמצא בצרה, מול אויביו, צרה ממשית, דרך אגב, זה איום ממשי על מדינת ישראל. אני לא ציפיתי שזה מה שיקרה. לא צפיתי וגם לא ציפיתי. אז צריך לעלות להתקפה אם אתה מדבר עכשיו למאזיני ימין? בוודאי, מה השאלה? לא יודע. בוודאי, צריך לדבר על זה. צריך לדבר על זה ולהוקיע את כל האנשים האלה מיעוד ברק, זה אותם אנשים דרך אגב, וחלוץ, אני לא יודע איך הם לא יושבים בכלא האנשים האלה, אני משתגע מזה, מסיקתים ומדיחים, פוגעים במדינת ישראל, בביטחון מדינת ישראל כל יום. האנשים האלה צריכים לשבת בצורה עוד מזמן. ושום דבר, אתה יודע איך אמרתי, והיועצת המשפטית מסתרקת. כן, אולי עשיתם טעות, כששלמתם עם... טוב, אולי זה בדיעבד גם וזה חלב שנשפח, אבל אולי אתה רואה את היועצת המשפטית, עוד מעט נגיע לדבר על חוק הגיוס. היא מטרתה לשים לכם כל מקל בגלגלים שאפשר. אולי עשיתם טעות שלא החלפתם אותה. זמרי, א', אני מסכים איתך. דרך אגב, אני הייתי גם מחליף אותה היום. אתה יודע, גם אם עשינו שגיאה בעבר, גם היום אפשר לתקן. אני חושב שמהיום הראשון שהממשלה הזאת קמה, ועוד לפני שהממשלה הזאת קמה, כבר אהוד ברק וחבר מרעיו הקימו כבר מטות, גייסו כספים, עדיין בנט ראש ממשלה. כן? כדי שהממשלה הזאת לא תוכל להתנהל אפילו לא יום אחד. ולכן זה הלכה למעשה מה שקורה. האנשים האלה צריכים לשבת בכלא, אני מסביר, עשרות אנשים שם שהביאו את הכספים, ארגנו לעשות כאוס במדינת ישראל. כתוצאה מזה הגענו לשביעי באוקטובר. הצורים של החמאס אומרים, לא אני אומר את זה, זה לא הערכה שלי ולא שלך, שבעצם חלק מזה שהם החליטו לפתוח במלחמה בטיימינג הזה, זה הסיפור הזה של כל ההפגנות והכאוס שהיה במדינת ישראל. כן. אז לכן אני אומר, יש פה סכנה ממשית למדינת ישראל. כן, החמאס רצה לדבוח את כולם. אז לכן אני ציפיתי שהם יעשו חשבון נפש. טוב, תגיד רגע, מתי אנחנו נכנסים לרפיח, אם בכלל? זה נראה כמו מסמוס השנה, הדבר הזה. תראה, אני אגיד לך משהו, פתחי, לגבי הנושא הזה. תראה, ראש הממשלה וכל הקבינט, ואני אומר את זה כל הקבינט, בעצם קיבלו החלטה שבעצם צהל נכנס לכל עזה כולל רפיח. יש ברפיח עוד ארבעה גדודים של החמאס. כן, אבל כל יום אנחנו שומעים מכם אותו דבר. יש עוד ארבעה גדודים. אני אסביר. והחלטנו, לא, אבל אני מסביר לך שאנחנו שומעים את זה. אבל אני אסביר את הבעיה. פעם אמרו נקעה נפשנו. אני רוצה, אין בעיה. זה יכול להיות שנקעה נפשנו, אבל בסוף... יש אילוצים, אתה יודע, אי אפשר להתעלם מהם. ברפיח היום יש בערך כמיליון וחצי פליטים שיושבים ברפיח. מה שקורה בעולם אתם רואים ויודעים. עכשיו, את הפליטים האלה זה אנשים שבעצם לכאורה הם בלתי מעורבים. לא משנה שבראש שלהם הם חמאסניקים, אבל בגדול זה לא אנשים שמרימים נשק כרגע ויורים. אז לכן בוודאי מדינת ישראל צריכה לפנות את חלקה משם כדי שצהל יוכל לפעול. אחרת, מה שיקרה, העולם יעצור אותנו תוך דקה ורבע. וישימו צהל בפשעי מלחמה, לכן הצבא הישראלי... לא, אבל אומר נתניהו אתמול במסיבת העיתונאים, זה לא העולם, וזה לא האמריקאים. אני ראיתי את המסיבת עיתונאים, הוא אמר, זה לא העולם, וזה לא האמריקאים, וזה לא התוכניות של צהל. הצבא קיבל דירקטיבה, והמחיה להתחיל להתכונן, להיכנס לרפיח. עכשיו הצבא עושה כרגע את הפעולות שלו על מנת להיכנס לרפיח, כפי שאמרתי לך. בגדול זה, יש להניע את האוכלוסייה שהנעת אותה מהצפון. מתי עכשיו מתחיל מחזיר אותה חזרה לכל מיני מקומות אחרים, כן? כדי שתוכל להילחם. רגע, אז אני שואל אותך, דודי, אתה יודע, שר המצלם כמובן, אבל דודי זה בחיבה. תגיד, אבל אתה יודע גם לדבר ככה בגובה העיניים ולא להיות כזה פוליטיקאי שמסביר לי עכשיו כמה זמן לוקח. בוא תגיד, יצאנו פריירים, לא? אנחנו מחכים לרפיח הזה 8 שבועות מאז הפגישות בפריז, תשובות כאלה ואחרות. יצאנו פריירים, עשו מאיתנו צחוק. בוא אני אגיד לך משהו. תגיד לי את זה, אבל בגובה העיניים, לא עכשיו... אני מדבר איתך, הרי אני אף פעם לא משקר, ואני תמיד אומר את האמת כפי שאני רואה אותה. הסוגיה ברפיח היא באמת סוגיה סבוכה. תבין, אמרתי, אם אתה בעצם שינה,
שינת, מיליון וחצי איש, מהצפון לדרום, עכשיו ברפיח יש איזה כמעט 2 מיליון איש. עכשיו אתה צריך להוציא אותה משם, אחרת כל פגע זורג לך שם. אבל למישהו יש ספק ששמונה שבועות אנחנו, עזוב שמונה שבועות, אני נותן לכם קרדיט, חיכיתם חודש לתשובת חמאס, החטופים זה הדבר הכי קדוש. אני לא רואה את הקשר, אז אני אומר לך, אני לא רואה את הקשר בין הדברים, להפך, אני חושב שהסיכוי היחידי שאנחנו נראה את כל החטופים כאן בבית, זה רק אם צהל ימשיך לקטוש את החמאס. אבל אנחנו לא ממשיכים לקטוש, זה מה שאומרים גם משפחות חטופים. אתם אומרים לנו רק לחץ צבאי שחרר אותם. בינתיים אין, לא עסקה ולא לחץ צבאי. משפחות החטופים, כבודם במקומה מונח עכשיו, אני נותן לך נתונים. אני לא עושה כרגע ברגשות, אני עושה כרגע בהיגיון. הדרג הצבאי, היום, אתמול, שבועיים, כבר עושה הכנות, כדי לשנע את האוכלוסייה, כן, ולארגן להם את כל הנושא של המזון, והקטע ההומניטרי, בלי זה זה לא יעבוד. אז לכן... טוב, אז אתה רגוע, אתה נשמע מה זה רגוע. באחריות, אתה נשמע מה זה רגוע. ורפיח צה להיכנס, נקודה, לא יקרה מצב... כן, אבל כל יום, אתה יודע, אני כבר מתחיל להאמין לקריאות, שכל יום אנחנו מאבדים שם אנשים, שאנחנו באמת לוקחים את הזמן הזה. תראה, זה לא זמן שאנחנו לוקחים אותו בגלל שאנחנו עכשיו מסתלבטים. הצבא לוחם גם היום, דרך אגב, הוא מעמיק את הלחימה שלו בשאר החלקים בעזה. תראה מה קרה בשיפה, שזה אחד ההישגים הכי גדולים שהיו במלחמה. ונערך לכניסה לרפיח, אם זה ייקח עוד שבוע וחצי, זה אילוצים מבצעיים. זה לא אני אומר לרמטכ"ל, תשמע, מחר בבוקר אתה נכנס. הוא צריך לעבור, להיות מוכן, שיהיה לו את כל, את כל הכוח שהוא צריך, שלפנות את האוכלוסייה, וכדי שהוא יוכל לעבוד. סאום סאלם. אבל זה יקרה, דרך אגב, זה יקרה. לכן אני אומר מראש, זה יקרה. האם זה עוד שבוע או שבועיים, זה פחות חשוב. תגיד, השר אמסלם, בוא ניגש לעסק, אתמול אתה עותר לבגץ. כבר אירוע, עוד לפני מה העתירה, אבל אתה שר בממשלת ישראל, אתה עותר לבגץ בדרישה לחייב גיוס לצהל או לשירות לאומי גם את ערביי ישראל. למה בעצם אתה צריך לעתור לבגץ? למה אתה לא מעביר חוק? אני אסביר לך, פה הטעות של עם ישראל. החוק במדינת ישראל לא מבחין בין ערבי ליהודי, צ'רקסי או חרדי. החוק אומר שהפוקד רשאי לפנות לכל אזרח במדינת ישראל, כל עוד הוא אזרח, ולכן דרך אגב, גם החרדים וכל היהודים מקבלים צו בגיל 16. אוקיי. החרדי מגיע, הוא אומר, חבר'ה, אני צריך דיחוי, ואז דוחים לו, וכל שנה הוא בא, מתייצב, ונותנים לו דיחוי. הערבי בכלל לא מתייצב. למה? לא קוראים לו, הצבא עובר על החוק היום. אני לא מאמין לך שדודי אמסלם רוצה לגייס ערבים. תקשיב, אני רק אומר דבר מאוד פשוט, היה הסדר שחיינו איתו, ולכן למשוואה הזאת יש שני צדדים. הרי ברוך על החלוטין שהם לא הביאו את חוק הגיוס היום כדי לגייס חרדים. אז למה? הם הביאו את חוק הגיוס היום במלחמה. אני מדבר איתך כרגע על פוגלמן ועמית וחבר מראיהם. נו. הרי הם יכלו להמתין, הם יכלו להגיד, שמו חבר'ה, אנחנו נמצאים במלחמה עכשיו. זה ויכוח רציני מאוד בחברה הישראלית. החברה, דרך אגב, החברה החרדית כבר התחילה להתכנס יותר ולהיות יותר פתוחה. במלחמה הם עשו דברים יותר טוב. לא, אבל הנה בא דודי אמסלם, יש לו ציבור שנושא אליו עיניים. והוא מתחיל להביא את התירוצים האלה של הערבים, אתה יודע, לא יודע. זה לא תירוצים. זה כן, כי אתה לא רוצה את הערבים בשום יחידה צהלית. לא, אני אסביר לך. אז מה זה, אנחנו מדינה יהודית. כשקל לכם אתם עומדים בבמת הכנסת, זאת מדינת היהודים ומדינה, רגע שנייה, מדינה יהודית וזה, ואז פתאום, רגע, למה... אבל יש שירות לאומי גם, פתאום. שני דברים אני אגיד לך. לא יכול להיות בבית חולים? גם היום, אני אגיד לך משהו, אני הגשתי את הצעת חוק הזאת בקדנציה של בנט. מי הצטרף אליהם? מנסור עבאס. אני שאלתי את מנסור עבאס, תגיד, אתה לא מתבייש? הרי עד היום הערבים לא התערבו בנושא של החקיקה הזו, בדת ומדינה. למה אתה רוצה שהבן של פורוש יתגייס והבן שלך לא? ואז אמרתי לו, אני אגיש הצעת חוק, והגשתי הצעת חוק. הגשתי הצעת חוק, כפי שאני אומר, שגייסו את כולם עם שירות לאומי, עם צהל. כמובן שהממשלה לא תמכה בזה, והשר שוסטר עלה ואמר לי, אמסלם, חבר הכנסת אמסלם, אתה לא מתבייש, אתה רוצה שהם יבגדו בבני עמם? אני אמרתי לו, השר שוסטר, היום יש בצבא, היום יש חיילים מוסלמים, איך אתה קורא להם? בוגדים? עכשיו לשאלה שלך, אתה יודע שיש עשרות אלפי
שוטרים במדינת ישראל, ערבים מוסלמים עם נשק, אתה יודע, אפשר לשים אותם, יש חסר קבעים, חסר במדה, חסר מורים חיילים במדבר הערבים. זה כבר סיפור אחר, זה נכון. לא, זה... הבנ... לא, לא, לא סיפור, קודם כל תקרא לו, תקרא לו לצבא, תקרא לו, תמיין אותו, אתה אפילו לא קורא לו. דרך אגב, בגיל 18, דרך אגב, למה הוא אמור ללכת לאוניברסיטה? להיות ממומן על ידי המדינה. דרך אגב, כל סטודנט עולה למדינה כל שנה, עשות, בוודאי אלפי שקלים, אם לא עשות אלפי שקלים. הוא מקבל במעונות קדימות, הוא מקבל אחרי זה, אחרי שהוא מסיים, הוא מקבל גם קדימות בעבודה, וכשהוא כבר אחרי חודשיים באוניברסיטה, בגיל 18 וחודשיים, הוא יוצא לי להפגנות עם דגל אשף באוניברסיטה בקמפוס. זה נשמע לך הגיוני, והחרדי שלומד תורה, זה אבי אבות עכשיו הבעיה של מדינת ישראל. הנה, הגענו. הגענו לסיפור. אתה מבין, הכל פה עקום. הרי הם באים בשם השוויון. איזה שוויון? על מה אתם מדברים? יש 40 ומשהו אלף חילונים שלא מתגייסים לצבא. כמעט 45 אלף. אתה חושב אבל שחרדים... רובם מגוש דן, כן? אני לא מבין איזה שוויון אתה מדבר. מדבר לי פולגרמן, עמית, בשם השוויון. הערבים, למה אתה לא מגייס אותם? לא הבנתי. עזוב מיוס לצבא. בסדר, החלק שלהם באוכלוסייה של האלה מגוש דם לא גדל גם בקצב. שמעת? מה זה לא גדל? 44 אלף, אני ניתן לך נתונים. לא, מבחינת ילודה, אבל מבחינת ילודה, מבחינת זה. לא קשור, אני נותן לך דוגמה. אנחנו צריכים פה סיוע, צריכים להיכנס, האלונקה הזאת גדלה משמעותית. אבל פתחי, אני רוצה להסביר לך משהו. אני אתה מסביר לי, אתם צריכים לשנות את זה, הייתם בשלטון 15 שנה, אתם לא נגעתם בזה. לכן אני אומר, תראה, אני רוצה להגיד לך. כל החוק הזה וכל הבלגן הזה לא יביא חרדי אחד לצבא. אם אתה באמת רוצה לשלב את החברה החרדית, לא רק בצהל, בכל החברה הישראלית, וזה התחיל, התחילו להתגייס גם קצת יותר עכשיו בעקבות המלחמה, באו יותר ועזרו, כל עמותות החסד, כל זקה, כל החרדים, מסרו את כל מה שיכלו כדי לסייע לכוחות הביטחון, כן. התחילה התקרבות אמיתית, גם הייתה שעת כושר, החרדים ראו מה קרה, תפפו בנו חבל על הזמן. פתאום אתה עכשיו בא ולוקח את הכל אחורה, גם חרדי שרצה להתגייס, הוא אומר, חבר'ה, תראו, תוקפים את כל העולם שלי, את ההורים שלי, את האחים שלי, את כל העולם התורה. לא, זה נכון, אנחנו מנסים אבל למצוא איזושהי תקווה גם ב... ראית את הדיווח על זה שדרי יפנה לחברי כנסת ערבים, שיעזרו לכם להביא את זה? אתה עבדך, עזוב, קשקוש בלבוש, וחיה דינה, כתב באמת, אנחנו נבנים אצלנו, הלך מטיבי והאוכל... מה זאת אומרת, כדי להחזיק את הממשלה הזאת שמנהלת, ממשלת החירום, מנהלת מלחמה כל כך קשה וחשובה בעזה, לא תלכו לקבל כל תמיכה? לא, אני חושב שהערבים פה מחוץ למשחק בעסק הזה, הם לא קשורים, הם גם לא ייתנו לנו, בוודאי לא, אנחנו לא נשענים עליהם, אנחנו לא בנט ולא גנץ, כן, אנחנו עם ישראל, ולכן אני אומר, דרך אגב, לכן אני אומר... לא, זאת אומרת, אתה רוצה בצבא? לא הבנת. הבנתי. אתה יודע שעלולה להתקבל העתירה שלך, זה מה שאני אומר. חס וחלילה עלולה להתקבל. ברוך על החלוטין שכל ערבי יכול לבוא ולעשות מטה, יכול להיות שוטר, אבל הוא לא יעשה את זה. כן. ואף אחד גם לא ידבר איתם. הייתם צריכים... והמשיכו לממן אותם וגם ייתנו להם תוכניות של 50 מיליארד שקלים שיגידו שהתשתיות שלהם שם הם לא תשתיות, הם ראורות, בגלל שהם גם לא משלמים על התשתיות, דרך אגב. זה רק היהודים משלמים על תשתיות. אז לכן אני מסביר, הכל פה, אנחנו בעולם הפוך. יהודי שרוצה ללמוד תורה הפך להיות אויב האומה. תבין טוב. והרבי שמסתלבט והולך מפגין נגד המדינה באוניברסיטה, אתה עוד נותן לו כסף? רק אמרתי להם שלא ישימו בהרכב את השופט כבוב בעסק הזה, אני מקווה. דודי, תגיד רגע, אתה חבר טוב של ביטן, נכון? כן. יו"ר הקואליציה לשעבר, בן אדם שהחזיק, אומר, תהיה ממשלה או שיש פה הליכה לבחירות? שאתם מדברים ככה במזנון. אני עוקב ברציונל שלי שתהיה ממשלה ותמשיך עד הסוף. וברציונל שלו? אני לא יודע, תשאל אותו, אני הרי בסופו של דבר יש רציונלים שונים, אתה יודע. אני חושב שיות ואנחנו הולכים עם האמת, עם היושר, עם ההגינות, ולכן אני חושב שהממשלה שלנו זאת היא הממשלה הכי טובה לעם ישראל. כל ממשלה אחרת, או כל דבר אחר שיקרה, תיפסק הלחימה, קודם כל, יעלה השמאל, לא נביא את החטופים, ונתחיל לריב בינינו לבין עצמנו כשהם נמצאים מתחת לקרקע בתוך עזה 40-50 מטר מתחת לקרקע. רגע, תגיד שאלה אחרונה, היה נכון לא להכניס את גדעון סער פנימה עכשיו, וכולם אומרים זה קומבינה עם גלי בערב מיארה, הייתם יכולים להעביר אותה לצד של הממשלה? לא, אני
תראה, אני זה יותר מדי ציני כדי שאני אחשוב ככה, אומר לך את האמת. אז אני חושב, גדעון סער עשה, הוא איש פוליטי, והוא עשה שיקול פוליטי פר אקסלנס. אני חושב שמה שהוא עשה זה לא תקין, בגלל שאנחנו במלחמה. ובמלחמה, אני, דודי אמסלם, שם את כל הפוליטיקה בצד, אני מעניין אותי המדינה. קודם כל. תגיד, כל מדינת ישראל. לסיום שאלה כלילה, כי אמרת שמה שקרה פה זה הדבר הכי חמור מאז השואה, מי אשם בזה? אני יכול לנתח לך את זה עכשיו, אבל בגדול, דרך אגב, אני חושב שצהל בערך מתחילת שנות ה-90, שינה קונספציה לגבי תפיסת מה שנקרא מבנה הכוח בצהל. אני לא מדבר, יש לך פה שתי חלקים. יש את החלק של הקטע של הקשר של החומה שנפל באותו יום לאורך כל החומה. החומה שם? דבר אחר שיבדק. אין לי מושג איך זה קרה. אני, אתה יודע, איך מישהו אמר לי, היו 50 פרצות בגדר או 60, בדרך כלל שאתה נלחם, אז אתה עוצר 2, 3, 4, 10, 15, אין 0 או 100. וואי, לאן הלכת איתי, דודי? דודי בדרך כלל יותר תכלסי, כאילו. לא, אמיתי אני אומר לך. אז הצבא של... השביעי באוקטובר הוא לא מובן לי בשום דבר. שום הסבר, אני לא מצליח להבין, בגלל שהיו כל כך הרבה כשלים, מאות. אז אני לא יודע איך מחברים אותם, אני עצמי לא יודע, לכן אני חושב שזה גם לא נכון לנהוג, עכשיו לבוא ולתחקר את זה, זה לא הזמן, אני אמרתי... לא, כי אומרים, אתה הראש, אתה השם, אתה מכיר את הסיסמה. עזוב, זה בדיחה עלובה, אבל עזוב את זה, זה השמאל, אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, גנץ ואיזנקוט, הם מערכת הביטחון ב-30 שנה האחרונות, דרך אגב, הם יגידו לך, אתה נהיה הראש ממשלה? הם היו אחראים על מבנה צהל, הם היו אחראים על מבנה הכוח בצהל, גנץ עצמו היה שר הביטחון, רק לפני שנה וחצי. הרי ברוך שהחמאס לא התעורר עכשיו בבוקר. אז בסדר, אז הם אשמים, ונתניהו גם אשם, כולם? אני לא נכנס כרגע לאשמה. תראה, אני מבחינתי יש אחריות ויש אשמה. שני דברים שונים. אחריות היא בוודאי של המשרד. אחריות משאירה אותך בתפקיד, אשמה לא משאירה אותך בתפקיד. תראה, רגע, אני מגדיר את זה נכון. תראה, אני אסביר. לא, תענה לי רק כן ולא. אחריות משאירה אותך בתפקיד, אשמה זורקת אותך מהתפקיד, נכון? אם עזוב את התפקיד, הסיפור מבחינתי זה לא התפקיד. אמרתי לך, באמת, באמת, אני מסתכל על מדינת ישראל מהגובה למעלה, מה טוב למדינה. עכשיו, אם אני, עכשיו, אני, יש לי, אני עכשיו נמצא בממשלה וקרה משהו, בוודאי שאני אחראי גם, ויש אחריות קולקטיבית של הממשלה, גם אם לא ידעתי. Okay. עכשיו קרתה תאונה בצפון. אני בוודאי שיש לי אחריות. עכשיו, הדברים האלה התבררו במהלך הדרך, אין לי מושג מה ידע, מי וכמה, ולכן הדברים התבררו, אני מניח, ותהפך כל אבן כאן, וטוב שתהפך, לגבי כולם. טוב. ואז הדברים יהיו ברורים, ואז אני אוכל לתת לך תשובה. גם לגבי. דודי אמסלם, השר לשיתוף פעולה אזורי, והשר המקשר בין הממשלה לכנסת, המון תודה. שיהיה לנו יום טוב ומבורך, ואני בהזדמנות הזאת מאחל רפואה שלמה לכל פצועי צהל ולחיילי צהל, אני מאחל להם שיחזרו הביתה. ולביבי, שלא תסתכל. כמובן גם בסוף לראש הממשלה, כמובן לכל החטופים, באמת, שהקדוש ברוך הוא ישחרר אותם וישיבם הביתה, איש לביתו, וכמובן הזדמנות גם לברך את ראש הממשלה ברפואה שלמה. אמן, אמן, לכולם. תודה. דודי אמסלם, תודה. ביי, חבר. כן, אנחנו...